אז נסתכל על הדוגמה הפשוטה הבאה. בראש מישור משופע, שזוויתו אלפא, מונחת מסה M. על גבי המישור המשופע יש חיכוך, נתונים מיו סטטי ומיו קינטי. אם החיכוך הוא ממש חזק, המסה לא תצליח לרדת, היות וכוח החיכוך יעצור אותה. בסעיף א' נרצה לדעת מהו התנאי על מקדם החיכוך, מיו סטטי, כך שהגוף ינוע. בסעיף השני, נתון שהגוף נע, כלומר אנחנו לא מדברים על כוח חיכוך מאוד חזק, מהי התאוצה של הגוף? כאשר יש לנו חיכוך בבעיה, תמיד נסתכל על הכוחות שפועלים על הגוף. הכוחות הם כוח נורמלי כלפי מעלה, כוח MG בקו ישר כלפי מטה, וכוח חיכוך מנוגד לכיוון התנועה. אילו לא היה כוח חיכוך, באופן ודאי הגוף היה יורד במורד המישור המשופע, ולכן הכיוון של כוח החיכוך יהיה במעלה המישור המשופע. על מנת לפתור את הבעיה, אנחנו חייבים קודם כל לפרק את הכוח MG לרכיבים. בכל פעם שכוח MG מופיע במישור משופע, אנחנו עוברים למערכת צירים אלכסונית, ומפרקים את הכוח MG לרכיב במורד המישור המשופע, כלומר רכיב מקביל למישור המשופע, ורכיב שמאונח למישור המשופע. הרכיב המאונח למישור המשופע הוא MG קוסינוס אלפא, והרכיב המקביל למישור המשופע הוא MG סינוס אלפא. סעיף א', מהו התנאי על מקדם החיכוך על מנת שהגוף ינוע? דבר ראשון, נשים לב שהכוח הנורמלי שווה ל-MG קוסינוס אלפא. היות ואין תנועה בציר, ציר ה-Y שלנו, הציר האנכי האלכסוני. הגוף לא עולה, לא יורד, ולכן סכום הכוחות שווה ל-0, N שווה ל-MG קוסינוס אלפא. התנאי שתתבצע התנועה הוא שהכוח שמעוניין לגוף, לגרום לגוף לרדת למטה, יהיה יותר גדול מכוח החיכוך שמנסה לעצור אותו. כלומר, MG סינוס אלפא חייב להיות גדול מ-F חיכוך. איזה כוח חיכוך אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על כוח חיכוך הסטטי. איזה כוח חיכוך סטטי? כוח חיכוך סטטי מקסימלי. כלומר, רק אם MG סינוס אלפא גדול מכוח החיכוך הסטטי המקסימלי, הגוף ירד למטה. כלומר, MG סינוס אלפא חייב להיות גדול מ-F סטטי מקסימלי. זה אומר ש-MG סינוס אלפא חייב להיות גדול ממיו סטטי כפול הכוח הנורמלי. זה אומר ש-MG סינוס אלפא חייב להיות גדול ממיו סטטי כפול MG קוסינוס אלפא. נוכל לצמצם MG בשני הצדדים של אי השוויון, ואנחנו מקבלים סינוס אלפא חלקי קוסינוס אלפא טנגנס אלפא, אנחנו מקבלים שטנגנס אלפא חייב להיות גדול ממיו סטטי. כלומר, על מנת שהגוף יזוז, מקדם החיכוך הסטטי חייב להיות קטן מטנגנס אלפא. אם מקדם החיכוך הסטטי שווה או גדול מטנגנס אלפא, הגוף יישאר תקוע במקום. שתי נקודות מעניינות לגבי הביטוי שמצאנו. נקודה ראשונה, הביטוי לא תלוי במסה. כלומר, קיבלנו שהתנאי לתנועה של הגוף לא תלויה אם המסה גדולה או המסה קטנה. הדבר הזה הגיוני אם אנחנו חושבים על זה שהכוח שמעוניין לגרום לגוף לרדת למטה הוא MG סינוס אלפא, כלומר הוא מוכפל במסה. וגם הכוח שרוצה לגרום לגוף להישאר במקום הוא מיו MG קוסינוס אלפא, גם הוא מוכפל בצורה ישירה במסה. ולכן בשני הצדדים יש לנו הכפלה במסה, וההכפלה הזו במסה מצמצמת את עצמה. ולכן אם מדובר בכוח במסה קטנה, גם הכוח שרוצה לגרום לגוף לרדת וגם הכוח שרוצה לגרום לגוף להישאר במקום יהיו קטנים. אם מדובר במסה גדולה, הכוח שרוצה לגרום לגוף לרדת אומנם יהיה מאוד חזק, אבל גם הכוח שרוצה לגרום לגוף להישאר במקום, כוח החיכוך יהיה חזק באותה מידה. ולכן קיבלנו ביטוי שלא תלוי במסה. נקודה שנייה מאוד מעניינת זה להסתכל על זוויות שהן בקצוות. כלומר, מישור משופע
הוא בין זווית 0 לזווית של 90 מעלות. אם אנחנו מסתכלים על זווית 0, על אלפא שווה ל-0, בעצם אין לנו מישור משופע. הגוף לא מעוניין לזוז, אין כאן שום כוח חיצוני שמושך את הגוף. במצב כזה, לא משנה מהו מקדם החיכוך, הגוף לא יזוז. אם אנחנו מסתכלים על טנגנס 0, טנגנס 0 זה פשוט 0. זה אומר שהתנאי לתנועה הוא שמיו סטטי יהיה קטן מ-0. היות ומיו סטטי הוא תמיד גודל חיובי, הדבר הזה אף פעם לא יתרחש. לא יקרה מצב כזה. זה אומר שהגוף אף פעם לא יזוז אם אלפא שווה ל-0. וזה נכון גם אם אין חיכוך. קצה שני הוא הנקודה שבה אלפא שווה ל-90 מעלות. אלפא שווה ל-90 מעלות זה אומר שאנחנו עוברים למצב של קיר אנכי ויש לנו נפילה חופשית. בנפילה חופשית הקיר לא משפיע. כלומר, כוח החיכוך לא עוצר אותו. אם אנחנו מסתכלים על טנגנס של 90 מעלות, טנגנס של 90 זה אינסוף. ואז במצב כזה, מיו סטטי צריך להיות קטן מאינסוף. עכשיו, היות וכל מספר קטן מאינסוף, בכל מצב הגוף ירד למטה. כאן תמיד תהיה תנועה. אז אלו הם מקרי קצה שבעצם באמצעותם אנחנו בודקים האם התנאי שקיבלנו הגיוני או לא. סעיף שני, נתון שהגוף נע. כלומר, אנחנו מדברים על מצב שבו מקדם החיכוך הסטטי קטן מטנגנס אלפא. נזכור שאם מקדם החיכוך הסטטי קטן מטנגנס אלפא, בהכרח גם מקדם החיכוך הקינטי קטן מטנגנס אלפא. היות וכפי שאמרנו, מקדם החיכוך הקינטי חייב להיות קטן או שווה למקדם החיכוך הסטטי. מהי תאוצת הגוף? במצב כזה, סיגמה Fx שווה ל-MAX, הכיוון החיובי שלנו יהיה כלפי מטה. זה אומר MG סינוס אלפא פחות כוח החיכוך הקינטי שווה ל-MAX. היות ואנחנו מדברים על מצב שבו הגוף נע, הגוף כבר לא פוגש את כוח החיכוך הסטטי במהלך הירידה, הוא הצליח להתגבר על כוח החיכוך הסטטי המקסימלי, ועכשיו במהלך הירידה אנחנו פוגשים את כוח החיכוך הקינטי. MG סינוס אלפא פחות מיו קינטי כפול N, ש-N הוא MG קוסינוס אלפא. כל זה שווה ל-MAX. נוכל לצמצם מסה, וקיבלנו שהתאוצה של הגוף היא G כפול סינוס אלפא מינוס מיו קינטי קוסינוס אלפא. גם כאן כדאי להסתכל על הביטוי. אם מיו שווה ל-0, כלומר אם אין חיכוך, אנחנו מקבלים שהתאוצה היא G סינוס אלפא. התאוצה הרגילה של גוף שמונח במצב פשוט על מישור משופע. ככל שמיו גדול יותר, אנחנו מקבלים תאוצה שהיא תאוצה יותר נמוכה. התאוצה חייבת להיות חיובית. היות וכוח החיכוך לא יכול לגרום לגוף לעלות כלפי מעלה, ואם סימנו כיוון חיובי במורד המישור המשופע, התאוצה חייבת להיות בכיוון מורד המישור המשופע. זה אומר שהסוגריים האלו חייבים להיות מספר שהוא גדול מ-0. זה אומר שמיו קינטי חייב להיות קטן מטנגנס אלפא. עכשיו, אנחנו כבר יודעים שמיו קינטי חייב להיות קטן מטנגנס אלפא, כי מיו סטטי חייב להיות קטן מטנגנס אלפא. והיות ומיו סטטי חייב להיות קטן מטנגנס אלפא, ומיו קינטי חייב להיות קטן ממיו סטטי, התנאי הזה בהכרח יתקיים ואנחנו מקבלים תאוצה שהיא תאוצה חיובית. נשים לב שגם כאן, כמו במקרים של נפילה חופשית, כמו במקרה של גוף שיורד על גבי מישור משופע, התאוצה לא תלויה במסה, היות והמסה מצטמצמת לנו בחוק השני של ניוטון.